אוקיי, אז בוקר טוב ליום שישי, הראשון לחודש אפריל. אני אפרת סילברמן, ואני יושבת ראש העמותה הישראלית לשיטת העבודה של ביירון קייטי. ורגע לפני אני אציג לכם את רינה ואני אתן לה את רשות הדיבור, שתציג את עצמה הרבה יותר טוב, אז אני רוצה רגע לשתף אתכם שבסוף חודש מאי, ביום שישי, אנחנו מקיימים מפגש פנים אל פנים במושב בני דרור, מפגש של העמותה, בנושא משבר אמון, היה או לא היה, ואנחנו נחקור מחשבות שקשורות בנושא הזה. אנחנו גם נעניק איזושהי מתנה קטנה מטעם הוועד של העמותה. ואני רוצה לשים לכם בצ'אט ולהזמין אתכם, את כל מי שעדיין לא חבר עמותה, או מי שחבר עמותה וצריך ל- לשלם שוב דמי הרשמה ל-2025. זה לא כולל מאפשרים מורשים ומוסמכים שכבר שילמו דרך הוואטסאפ שלנו. אז אני שמה לכם את הקישור, ואני אשמח מאוד. במהלך השנה תהיינה כל מיני פעילויות של העמותה, שלחברי העמותה הם יינתנו או ללא תשלום או בעלות מאוד נמוכה וסמלית. אז אייס מדר אדרו, שלום לך ובוקר טוב לכולם. אז יש לי את הכבוד להציג בפניכם את רינה קישון, שאני חושבת רינה כבר 20 שנה עם שיטת העבודה של ביירון קייטי, ועושה את זה בנאמנות ומלווה אנשים ומעבירה מפגשים, ובכל איפה שרק אפשר, ובאמת העבודה קרובה לליבה והיא חלק מחייה. ואני חושבת, רינה, שהכי טוב שאת תציגי את עצמך, את תעשי את זה בטח הרבה יותר טוב ממני. אז בבקשה, שיהיה לנו בהצלחה. תודה רבה ובוקר טוב לכולם. אני שמחה לפגוש את כולכם ושמחה להתארח פה במפגש הזה שהעמותה מארגנת בצורה מקסימה. וקצת עליי באמת, אז אני בעלת תואר ראשון במדעי החברה והרבה מאוד הכשרות שעשיתי לאורך השנים. לפני 20 שנה למדתי את האימון והפכתי להיות מאמנת אישית ועסקית, ואני עוסקת בזה כבר מאז כעצמאית. ובמסגרת עבודתי כמאמנת אני עובדת עם מנהלים, עם ארגונים, גם במגזר העסקי וגם במגזר הציבורי. ואת שיטת העבודה בעצם פגשתי באמת בלימודי האימון שלי כבר לפני 20 שנה, ומאז אני עוסקת בזה בעצמי וגם עם לקוחותיי. אבל למדתי את השיטה לעומק לפני 5 שנים במסגרת העמותה לשיטת העבודה, והוכשרתי כמאפשרת בשיטת העבודה. אז אני גם עם הכובע של מאמנת וגם עם הכובע של מאפשרת. אני כמאמנת מאוד מאמינה שכדי להגיע לתוצאות ולעשות שינוי צריך לעשות, אבל יחד עם זה צריך גם לעבוד על התפיסות שלנו ועל האמונות שלנו, כדי באמת להשיג את השינוי שאנחנו רוצים. ובכך בעצם שיטת עבודה מאוד מאוד מסייעת לנו. ומה שאני רוצה היום לדבר עליו זה בעצם על עיוותי חשיבה. וזה בעצם משהו שמדבר עליו אהרון בק. אהרון בק היה חוקר בכיר ופסיכיאטר, ומי שפיתח את הטיפול הקוגניטיבי ההתנהגותי, ה-CBT, בדיכאון והפרעות נוספות. הוא חקר וכתב על עיוותי חשיבה ועל כוחם בסילוף התפיסה העצמית שלנו. ה-CBT כולל את הרכיב הקוגניטיבי ואת הרכיב ההתנהגותי, והעיקרון הראשון הוא שמצב הרוח נקבע על ידי המחשבות שלנו. כל מצב רוח נוצר על ידי ההכרה, וכיצד האדם מבין את מה שקורה בסביבתו, איך הוא מאבד מידע, ואיזה מסקנות הוא מסיק מתוך פרשנותו. הוא שם לב שמטופלים מתייחסים למחשבות כאילו היו אמת ואין בלתה. וזה מאוד מחבר אותנו גם למה שקייטי מדברת עליו, כשהיא מדברת על בתחילת ספרה הראשון, לאהוב את מה שיש,
לתת לחתול לנבוח, ואני רוצה דווקא להקריא לכם קטע מתוך ספרה תודעה חוזרת הביתה. אז אפרת, אני אשמח שתשתפי אותי אני לא שומעת אותך? יש לך אפשרות לשתף מסך. יש לי אפשרות לשתף, מצוין. אז אני רוצה לשתף אתכם בקטע קצר מתוך ספרה של קייטי, תודעה חוזרת הביתה. אני אעלה את הקטע ואני אקריא לכם אותו, זה קטע מאוד נחמד שמסביר בעצם מה זה עיוותי חשיבה. אז כך קייטי כותבת, כך היא אומרת, העבודה מתמודדת רק עם המציאות. הכל בעולם עושה את התפקיד שלו. התקרה נחה על הקירות. הקירות נחים על הרצפה. הווילונות תלויים על החלונות. כולם עושים את העבודה שלהם, אבל כשאתם מספרים לעצמכם סיפור איך המציאות אמורה להיראות, בסופו של דבר תמצאו את עצמכם מתווכחים עם התקרה או הקיר, וזה חסר תוחלת. זה כמו לנסות ללמד חתול לנבוח. החתול לעולם לא ישתף פעולה. לא, לא, אתם עשויים להגיד לו, אתה לא מבין, אתה צריך לנבוח, זה יהיה הרבה יותר טוב בשבילך אם תנבח. חוץ מזה, אני ממש צריך שתנבח. למעשה אני הולך להקדיש את שארית חיי ללמד אותך איך לנבוח. וכעבור שנים רבות, אחרי כל ההקרבה שלכם, החתול מרים את מבטו ואומר מיהו. הניסיון לשנות אנשים ישאיר אתכם במצב תודעה חסר תקנה, מכיוון שאתם פשוט לא יכולים לעשות את זה. זה מה שאני אוהבת במציאות. היא מה שהיא. היא לא תתאים את עצמה אליכם, לא משנה כמה תנסו לשכנע אותה או להכריח אותה, או לרמות אותה, או להשפיע עליה בדרך של חשיבה חיובית. כמו שאני אומרת לא אחת, אם אתם מתווכחים עם המציאות, אתם מפסידים, אבל רק 100% מהזמן. אנשים משתנים, או שהם לא משתנים. זה לא העסק שלכם. העסק שלכם הוא להבין את התודעה האישית שלכם. וכך קייטי באמת מסבירה, וככה אני רוצה גם לתת לכם להציג לכם איזשהו סרטון קצר, שמראה איך בעצם קייטי, בעצם איך המחשבות שלנו עולות, ואיך מחשבות עולות אצל אישה צעירה, כשהיא מזמינה את חברותיה בהתכתבות שלה בוואטסאפ, היא מזמינה אותם לכוס קפה, ובואו תראו מה קורה לה. תשתפי עם קול, רינה. כן, רק רגע, שנייה אחת. שנייה, זה עלה, זה עוד לא עלה, נכון? דקה אחת, הנה, את עוד לא בשיתוף מסך. אוקיי. הנה. רגע, שנייה אחת, הנה, אני אעשה. עכשיו, כן. עכשיו כן, זה בסדר, יופי, מצוין. אז הנה תראו מה קורה, שימו לב לרגשות שלה, למחשבות שעולים, ותראו איך זה עובד, עיוותי חשיבה. אם ועם קול אז לא שומעים. לא שומעים? לא, את צריכה ללחוץ גם על השיתוף של הקול. אז רק רגע, שנייה אחת, שנייה אחת אני מתנצלת. תצאי מהשיתוף מסך, וכשאת משתפת תשימי לב שיש לך שם ריבוע לשתף עם קול. רגע, דקה אחת. כשאת עושה share screen יש לך שם לסמן לשתף עם סאונד. נכון, צודקת. אוקיי, בהצלחה. יופי, תודה. תודה, תודה, הנה, אז סליחה, ואנחנו מתחילים שוב.
למה הם לא עונות? אולי עצבנתי אותם. יכולתי לבוא שבוע שעבר. וואלה, אף אחד לא עונה. מה נסגר? כבר 3 דקות עברו. כמה זמן הוא לוקח לעלות לוואטסאפ? בוא'נה, בטח הילה עצבנית עליי, שונאת אותי. לא, מירב בטח נפגעה ממני. די, אני יוצאת מהקבוצה. בסדר, זה היה ברור שהחברות הזאת היא לא לטווח ארוך. מה, מזמינה אותם לקפה? אף אחד לא עונה? מה נסגר? מה הולך פה? יאללה, ידעתי שהן שונאות אותי. ידעתי שאני לא באה להם טוב. כן, טוב, זה היה מתפוצץ במוקדם או במאוחר. כל השנאה הזאת שלהם אליי. מה, כאילו, גם אם יש לך בעיה, אז תגידי, מה את עכשיו מתעלמת? מה, ההתעלמות זה הכי קשה, כאילו, מה? יאללה. יאללה. ידעתי, וגם יובלי הזאת, מה יש לה? היא גם שונאת אותי. נמאס לי. כל הזמן הן חושבות עליי מחשבות, וככה, בטח מדברות עליי מאחורי הגב. מדברות עליי עכשיו וכותבות, פתחו קבוצה חדשה. גם כן, צריך את החברות האלה, גם כן. אף פעם לא היו לי חברות באמת. אף פעם לא הצלחתי בזה. אוקיי. אז אנחנו רואים, רגע, אני רוצה לעשות, רגע, הופה, סליחה, רגע. סליחה, רגע. זהו, חזרתי אליכם. אוקיי, אז אנחנו ראינו את כל המחשבות שעלו, את כל הרגשות, איך היא מגיבה, לזה שבעצם הבנות לא עונות לה לשיחת וואטסאפ, ובעצם מה שאנחנו עושים בדף העבודה שלנו, אנחנו כותבים את כל הרגשות האלה. אז מי שמכם עוד לא מכיר את דף העבודה, אז בעצם דף העבודה שפוט את רעך, מורכב מ6 סעיפים שקייטי בנתה. הסעיפים האלה, בעצם בסעיפים האלה אנחנו כותבים את המחשבות שלנו, את כל אותן מחשבות ששמענו ככה ברקע בסרטון שלנו, המחשבות שמתארות מה אנחנו רוצים ומה אנחנו מרגישים, כל התסכולים שלנו והכעסים שלנו, ואחר כך אנחנו בעצם, אנחנו מתמקדים ברגע אחד בזמן, שבו אנחנו שואלים 4 שאלות, ויש לנו אחר כך 3 היפוכים. ההיפוכים הם היפוך לעצמי, היפוך לאחר והיפוך לניגוד, כאשר לכל היפוך אנחנו נותנים 3 דוגמאות, והרעיון הוא שאנחנו רוצים לבחון את הסיפור שלנו גם מנקודות מבט אחרות, אנחנו לא חייבים לקבל את ההיפוכים, זאת הזדמנות מדיטטיבית להסתכל במחשבות שלנו. אז מכאן אני בעצם רוצה שאנחנו נעשה איזשהו תרגול קטן, ובתרגול שלנו אנחנו נחקור מחשבות שיש לנו, ואנחנו נחקור את אנחנו ניקח את סעיף 2 בדף העבודה, סעיף 2 שבו אנחנו כותבים מה אנחנו רוצים. אז אני אעלה את סעיף 2 ואני אסביר לכם מהו התרגיל שלנו. הופה, רגע, אנחנו צריכים לעשות שיתוף. דקה אחת, הנה, וזה התרגיל שלנו. רגע, רואים אותו? רגע, שנייה אחת, רגע, הנה הוא הדף, כן.
אוקיי, אז מהו התרגיל שעננו? מה שאני מבקש מכם זה כמובן לקחת דף ועט, אפשר גם לרשום בטלפון אם זה יותר נוח לכם, ובעצם מה שאתם נדרשים לעשות זה להיזכר באיזושהי סיטואציה ספציפית אחת בזמן. זה יכול להיות היום, זה יכול להיות אתמול או לפני שנים, רגע אחד שבו כעסתם ושבו רציתם משהו שמישהו אחר יעשה או ישתנה. להיזכר מתי זה היה, עם מי הייתם ואיפה הייתם. וזה סעיף 2 בדף עבודה שפוט את רעך, כפי שאמרתי, ואתם, הניסוח הוא כזה, בסיטואציה הזאת, איך היית רוצה, היית רוצה שאותו אדם ישתנה, מה אתה רוצה שהוא יעשה? אני רוצה לכתוב איזשהו שם, אתם לא חייבים לציין שם, אתם יכולים לכתוב הוא או היא, ומה אתם רוצים שהוא יעשה? לדוגמה, אני רוצה שהוא יתעניין בי, אני רוצה שהוא ידבר אליי בטון נעים, אני רוצה שהם יזמינו אותי אליהם. אז אני אתן לכם כמה דקות לכתיבה, ואם יש שאלות אתם מוזמנים לפתוח מיקרופון ולשאול. אפשר להמשיך, שאני אתן עוד כמה דקות. עוד דקה שתיים. אני מציעה תפתחו את המיקרופונים ובואו נשמח שתשתפו במחשבות שעלו לכם. לי עלתה מחשבה בסעיף הזה, אני רוצה שהיא תקבל החלטה. אתם מוזמנים גם לכתוב בצ'אט אם אתם נכון, רוצים. אפשר גם לכתוב בצ'אט, נכון מאוד. לי הייתה מחשבה שאת לא, את, הגברת השנייה, לא זוכר את שמה, לא הייתה צריכה לנתק אותי מהאפשרות להיכנס דרך המחשב. אני יושב דרך המחשב, אני יושב מולו, אבל להיכנס למפגש אני לא יכול. רציתי גם וגם, פשוט לראות בתמונה יותר גדולה. אז בשורה התחתונה היא לא הייתה צריכה שלא לאפשר לי להיכנס למפגש דרך המחשב.
לא אפשרתי לך להיכנס דרך המחשב? אוקיי. המפגש פתוח, כל אחד יכול לא, להיכנס כרגע איך זה שהוא... מודיע לי ההוסט, לא, זה לא מקסקל לשום ויכוח, אבל מודיע לי אוקיי, הוסט. בסדר גמור, זה בכיף לחקור את זה, תודה. אוקיי, אז אנחנו נמשיך. ובעצם מה שאנחנו נעשה היום, אנחנו נעשה תרגול קטן עם המחשבות שלנו, כדי לתרגל את ה"אני רוצה" הזה, מה "אני רוצה" הזה אומר. אז אתם מוזמנים, אני רוצה לשאול אם יש מישהו שמעוניין שאני אעשה איתו את החקירה. בסדר, אנחנו יכולים לעשות את העבודה ביחד. אוקיי, יופי, יוסי, תודה רבה. אנחנו נעשה את החקירה ביחד, וכל היתר מוזמנים לעשות את זה עם עצמם. אני אשאל את השאלות, ואתם מוזמנים לענות לעצמכם את התשובות, לרשום, ואנחנו נתרגל את העבודה. אתה מכיר, יוסי, את השיטה? אז תודה רבה, כי באתי בדיוק לומר לך לגילוי נאות. לגילוי נאות כבר לפני הרבה שנים. אה, יופי. אני גם כן מאפשר, למדתי אצל אריק פלד, הייתי הרבה שנים גם מסייע בקורסים שלו, אז לשאלתך, התשובה היא כן. יופי. האם אני כרגע עובד עם זה? לא, אני התעבדתי גם בדברים אחרים, אבל כרגע אני לא מאמן כרגע, הייתי בעבר. אוקיי, יופי. יופי. אז תודה, יוסי. אז אנחנו נתחיל את העבודה. סבבה. ואני מזמינה אותך באמת, אם אתה רוצה לעצום עיניים, לקחת נשימה עמוקה, והמשפט שלך, המחשבה שלך, היא לא הייתה צריכה לאפשר לי להיכנס. היא הייתה צריכה, או בוא ננקוב בשמה, כי אני לא זוכר, אני רוצה לכבד את כן, לא הגברת. חשוב, לא חשוב. או בוא ננסח את זה חיובי, יוסי, היא הייתה צריכה לאפשר לי להיכנס, נכון? נכון, נכון. יופי, מצוין. אז אנחנו במשפט, היא הייתה צריכה לאפשר לי להיכנס. האם זאת האמת, יוסי, שהיא הייתה צריכה לאפשר לך להיכנס? והתשובה היא או כן או לא. לא. אוקיי. אז במקרה, למי שלא מכיר את העבודה, אני רק מזכירה, שברגע שעונים את התשובה לשאלה הראשונה בלא, אנחנו מיד עוברים לשאלה השלישית. השאלה השנייה היא, האם אתה יודע בוודאות שזאת האמת, אבל כיוון שענית לא, אנחנו עוברים לשאלה השלישית. תראו, ברגע שהיא עשתה, אז כן. ברגע שככה ישבתי קצת ונשמתי פנימה, אז ויצרתי הסתכלות אחרת, כן, ממקום, אז לא. נכון, נכון, אוקיי. אז יוסי, מה קורה לך ואיך אתה מגיב כשאתה מאמין למחשבה, היא הייתה צריכה לאפשר לי להיכנס? אני אגיד לך, מבחינת תחושות, היה לי קיבוץ, על ה... עלה גם משהו, עלה איזשהו כעס. אה, ובתחושה בגופו זה היה קיבוץ. זה לא בסדר. מה? המחשבה זה לא בסדר, המחשבה היא לא רואה אותי, אני שקוף. אה, אלה מחשבות נוספות שהתווספו אבל מבחינת תחושה, כמו שאמרתי, קיבוץ ויש סוג של כעס.
לא בעוצמה, אבל הוא היה שם. לא משנה כרגע גבוה נמוך, הוא היה. ואיך אתה מתייחס אל עצמך, יוסי, כשאתה מאמין למחשבה, היא לא מאפשרת לי להיכנס, היא לא אפשרה לי להיכנס. תסכל. תסכול, בעיקר תסכול. מה אתה חושב עליה? לא הייתה קשובה, הייתה נמהרת, פזיזה, גילתה חוסר סבלנות, הנמהרת, הייתה שיפוטית. אתה לא משנה את השם, אם אתה לא פותח, אני מנתקת אותך, לא בדקה. משהו בחוויה שלי בקול שלה, משהו שהוא בחוויה שלי, כי זה עוד פעם מאוד סובייקטיבי, אבל משהו שיש שם איזשהו סוג של תוקפנות בחוויה האישית שלי. אז תשים לב, יוסי, איך זה גורם לך להרגיש כלפיה כשאתה מאמין למחשבה שהיא לא אפשרה לך להיכנס. כל את שואלת כרגע או את לא, משקפת? מה שאני עושה, אני משקפת לך, אני כן, אומרת זהו. לך, שים לב כן. לתחושת הנפרדות, לתחושת הריחוק, לתחושות הכעס, למה זה גורם לך להרגיש, לאיך אתה מרגיש כלפיה. עולה עוד משהו, יוסי, כשאתה מאמין למחשבה שהיא לא אפשרה לך להיכנס? הדברים שציינתי, לא מעבר לכך. אוקיי. אז אני מזמינה אותך לשאלה מספר 4. באותה סיטואציה, תהיה באותה סיטואציה שוב, ומה קורה לך ואיך אתה מגיב כשאתה לא מאמין למחשבה הזאת? מי תהיה בלי המחשבה הזאת שהיא צריכה לאפשר לך להיכנס? תנסה להיות רגע אחד ללא הסיפור הזה בראש שלך. מי אתה שם? סיפור, בן אדם שיושב על כיסא, לקראת מפגש, טרם התחיל, אין אפשרות להיכנס בדרך אחת, אז בודק את האפשרות להיכנס בדרך שנייה, ללא תלות במי שמוביל כרגע את המפגש הזה. הוא במקומו, אני במקומי, עושה את המרבב את המיטב כדי להיכנס למפגש, בין באמצעי אחד שזה המחשב, או באמצעי כרגע עם הנייד.
אז במקום הזה בהחלט יש שם מקום של חוויה של שלווה, של נינוחות, רוגע. אז בוא תהיה שם טוב, רגע. יכולת גם, כי זה כבר עלה לי המקום הזה, זה היכולת ש- של לראות את המקום שלה, נקודת המבט שלה. איזה יופי. אז בוא תהיה שם רגע. בוא תהיה שם, תעצום עיניים, תהיה ברגע הזה, במקום הזה שאתה מתאר, ללא המחשבה. תנשום את זה פנימה. אוקיי. אז בוא נעבור להיפוכים, יוסי. אז מה יש לנו, כפי שאמרתי, יש לנו 3 סוגי היפוכים, היפוך לעצמי, היפוך לאחר והיפוך לניגוד, והמחשבה שלך היא צריכה לאפשר לי להיכנס. אז מה יהיה ההיפוך הראשון שתרצה לעשות? היא לא צריכה לאפשר לי להיכנס במחשב. אוקיי, ולמה זה נכון? תן לי 3 דוגמאות. אחת, כי היא מנחה את המפגש, ויש לה את השיקולים שלה. לא חייבת גם לשתף אותי איתם. דבר שני, יש לה פרק זמן שבו היא צריכה להעלות אותך לשידור, והיא תחומה בזמן, היא צריכה לכבד את הזמן שלה, שלך ושל האחרים, לא להתעסק עם זה. דבר שלישי, יש כללים. אם היא אומרת צריך לשנות את השם, ולצורך העניין אני לא יכול להיכנס כרגע ולשנות את השם, אבל יש כללים, אז זה הכללים, ואם הכללים האלה לא מקוימים, מבחינת נקודת מבטה, אלה הכללים, אז מנתקים. יופי. אז יש לנו, הנה 3 דוגמאות, וקטי אומרת, אם אנחנו מוצאים 3 דוגמאות, או אפילו דוגמה אחת, אנחנו יכולים למצוא עוד הרבה מאוד דוגמאות, אבל בוא נעבור לעוד היפוך. אז עשית את ההיפוך של הניגוד, בוא תעבור להיפוך אולי לאחר, למחשבה שלך היא לא צריכה, לא הייתה צריכה לאפשר לי, היא הייתה צריכה לאפשר לי להיכנס, זאת אומרת, היפוך לאחר, אני הייתי צריך לאפשר לה. לאפשר לה להכניס אותי למערכת. למה זה נכון? אני הייתי צריך לאפשר לה להיכנס, נכון? כן. לה להיכנס, או לאפשר לה להכניס אותי למערכת. לא, זה איזשהו היפוך של ספין כזה שזה, אתה בעצם חוזר על המחשבה המקורית. בוא תנסה אוקיי. לעשות היפוך למחשבה, אני הייתי צריך לאפשר לה להיכנס. זה משהו שכרגע לא מציאותי, כי היא מנחה ואני, אבל למה המחשבה, הייתי צריך לאפשר לה להיכנס למערכת. נכון. למה זה נכון? כי היא זו שמארגנת את המפגש בוקר הזה. הייתי צריך לאפשר לה להיכנס למערכת, אחרת המפגש הזה לא היה מתקיים. כן. אה, לגלות נדיבות ופתחון לב.
למה עוד זה נכון שהיית צריך לאפשר לה להיכנס? האם למישהו ככה, כאן מהמשתתפים, יש איזשהו ככה מחשבה משלו, מהסיטואציה שלו? למה זה נכון היה שהוא צריך, שיוסי היה צריך לאפשר לה להיכנס? יש עוד אנשים שלמעשה ממתינים למפגש הזה, ואם לא תוכל להיכנס, אז המפגש הזה לא יתקיים, ואנשים פינו את זמנם לצורך המפגש הזה. נכון, נכון. אני אשמח לשמוע אם יש כאן רעיונות נוספים או מחשבות נוספות. למה זה נכון שהיא הייתה צריכה, שאתה היית צריך לאפשר לה להיכנס? אולי מטאפורית לאפשר לה. רגע, עם מי מדברת? אני אשמח בקול רם רק. אני אומרת שאולי אפשר לחשוב מטאפורית לאפשר לה להיכנס, כלומר להכיל אותה עם הצרכים שלה באותו רגע, לקבל את כולם ולהיות זאת שעושה גבולות. כלומר להכיל אותה, כן. כן, נכון. אני לא שמעתי אם את יכולה לעזור על דברייך, כי אני לא... היא אומרת שנכון היה, אני מקווה שאני מצטט נכון, קודם כל תודה. מה שנאמר כאן זה שזה היה נכון, אם את יכולה גם תרשמי את הדברייך בצ'אט, אז זה יהיה ככה הכי מדויק שזה יהיה נכון, שבעצם מטאפורית היית צריך לאפשר לה להיכנס, זאת אומרת להכיל את הרצון שלה ואת הסיטואציה שלה כדי להיכנס לשידור, אולי להכיל את החוסר סבלנות, אם אני מבינה נכון, אני מקווה שאני מבינה נכון, ולאפשר לה להיכנס לשידור בצורה רגועה, בצורה נינוחה. תיארתי את זה נכון? כן, כן, 100%. אוקיי. בסדר, יוסי? ככה, כן. אמר לך נכון? כן. יופי, יופי. אז אתה היית צריך לאפשר לה להיכנס. יש עוד מישהו שרוצה ככה להעלות רעיון למה, או משלו, מסיטואציות שלו, למה זה נכון היה לאפשר לה להיכנס? הנה, הנה היא כותבת, הוא צריך לתת לה להיכנס, להבין שבתור מנהלת העמותה, הנה היא כותבת, בתור מנהלת העמותה. כן, זה אמרתי, בתור נכון, מנהלת העמותה, נכון, סיימתי את זה. אחריות, מי נכנס לשידור, להבין, להקשיב, להתחשב בה, נכון, זה בדיוק. אשר אמרתי. נכון, אמרת את זה, נכון, אמרת את זה, אבל כן נכון ככה, אני גם מוסיפה משלי שכן, זה כן נכון שהיית צריך לאפשר לה להיכנס, במובן הזה של להכיל אותה, להיות סבלני כלפי החוסר סבלנות שלה, שאתה חשת. אז הנה יש כאן עוד משהו ככה שנאמר, אני הייתי מציעה לבדוק את המחשבה שצצה לה, היא לא רואה, שצצה לך, היא לא רואה, זה כנראה צצה לך, לא לה, היא לא רואה אותי ובודקת את ההיפוך, אני לא רואה אותה. זאת אומרת, צצו לך כאן מחשבות נוספות שנאמרו כאן, שמציעים שתבדוק גם את ההיפוך שלהן, אני לא רואה אותה. זאת אומרת, הייתה לך מחשבה, נכון יוסי? היא לא רואה אותי. כן. אז יש כאן איזשהו באמת הצעה שתבדוק גם את ההיפוך הזה, אבל אנחנו חוזרים למחשבה שלך שהיא הייתה צריכה לאפשר לך להיכנס. אז תודה רבה לכל מי שככה הגיבה, ואנחנו חוזרים אליך יוסי, להיפוך נוסף, היפוך שעשית זה היפוך לניגוד, היפוך לאחר, ועכשיו היפוך לעצמך. אני הייתי צריך לאפשר לי להיכנס, ומה זה אומר? בוא תן לי 3 דוגמאות למה זה נכון.
בפועל זה מה שעשיתי, כי זה חשוב לי היה להיכנס למפגש. אז הייתי צריך למצוא את הדרך, לאפשר לעצמי להיכנס למפגש כדי לקחת בו חלק. כי המפגש עניין אותי, אני קראתי מה הולך להיות במפגש הזה, ורציתי להיכנס למפגש הזה. זו פעם ראשונה שאני נכנס למפגשים האלה, או שאני מקבל מעת לעת. אה, זה חשוב לי, כי עשיתי, למה הייתי צריך להיכנס למפגש? כי באמת עשיתי כאן איזושהי בחירה. כי במקביל יש את המפגש שאני מרבה להשתתף בו פעם בחודש של בודהיזם בישראל, שבילים רבים דרמה אחת. ועדיין בחרתי להיכנס למפגש הזה, שהם מקבילים, ואמרתי, צריך לאפשר לעצמי להיכנס, כי זה חשוב לי היה לקחת חלק במפגש הזה, בעבורי. אוקיי. עוד דוגמה, יוסי, לאפשר לעצמך להיכנס, מה זה אומר לך? תן לי דוגמה נוספת. במקום שאני מגלה את האכפתיות לרצונות שלי, למאוויים שלי, לבחירות שלי. זה קצת מפריע לי כרגע מה שאמרתי, כי מצד אחד, כי זה קצת איזה קול של אגו, שפחות פוגש אותי כרגע בחיי. יש לו מקום, אבל אז בואו ננסה ככה כן למצוא איזושהי דוגמה כן נכונה, למה זה נכון לאפשר לך להיכנס. אני יכולה לתת לך דוגמה שעולה אצלי, למה זה נכון לי להיכנס, לאפשר לי להיכנס למפגש, כי אני רוצה להיות ברגע הזה, שאני מאפשרת לעצמי את מה שאני רוצה באמת. הרי אנחנו, זה כמה זה נחמד שאתה אומר לאפשר לעצמך, הרי אנחנו קוראים לעצמנו מאפשרים, ובעצם לאפשר לעצמי את המרחב הזה שאני רוצה להיות בו. אז אני רוצה לאפשר לעצמי להיות במרחב הזה שאני רוצה להיות בו. כי הייתה לי בחירה, ובסופו של דבר אני צריך לבחור משהו אחד. כן. לאפשר לעצמי. אני רוצה לאפשר לעצמי את מה שאני באמת רוצה ברגע הזה. ברגע הזה. בדיוק, בדיוק. נהדר, בדיוק. ממש ככה. האם יש כאן עוד מישהו מהמשתתפים שככה רוצה... האמת היא שזה טוב שזה קרה, כאילו, על זה, אז לא היה אפשרות, לא היה כאן מקום לעשות עבודה. כן, שזה בדיוק המקום של האפשור. זה בדיוק המקום של העבודה שמאפשרת. האם יש כאן עוד מישהו או מישהי שרוצה להגיד את המחשבה שעלתה לה, את הדוגמה שעלתה לה? אני מאפשרת לעצמי להיכנס. אפשר גם לכתוב בצ'אט, מי שמעוניינת, מעוניין. כן, אז הנה יש לנו כאן דוגמה להבין שזה לא אישי וללכת לעמדה קורבנית, אלא לראות את עצמך ולהבין ולומר לעצמך, להסביר את עצמו בכנות, כשאתה לא בעלבון ופגיעה, יש לך יכולת לבטא את עצמך בכנות ובעוצמה. יופי, תודה. אוקיי, טוב, אז אנחנו
נסתפק בזה. יש עוד משהו, יוסי, שעולה לך שאתה רוצה להגיד? משהו מההיפוכים, או משהו שככה עלה לך מהעבודה? להגיד תודה על המקום שאפשרת לעשות את תהליך העבודה. יופי. אז קודם כל תודה רבה לך, ומכאן אני בעצם רוצה לעבור, כיוון שאני אמרתי שאני מאמנת, וגם בשיטת העבודה, אני רוצה לשאול איזה היפוך היה הכי משמעותי לך ואתה רוצה ליישם אותו. הנקודת מבט הזו שהיא לא הייתה צריכה לאפשר לי להיכנס. כי זה מאפשר לי להיות בנקודת מבט שלה, לצאת מהמקום של אני, ולראות מנקודת המבט שלה את הדברים. זה משהו שיכול יותר לאפשר לי להיות גם בחמלה אליה, גם בחמלה אליי. אה, יוסי, בוא תגדיר את ההיפוך. אתה כרגע הזכרת את אמרתי, אולי לא. אני צריך לאפשר לה להיכנס, זה מה שאתה בעצם אומר. זה ההיפוך שאתה בוחר. לא, הפירוש שאני בוחר זה, הייתי צריך לאפשר לה לא להכניס אותי, אני לא זוכר, זה בדיוק היה הניסוח, אבל זאת הכוונה. אני לא זוכר את שלושת ההיפוכים בדיוק אם תחזרי עליהם. כן, היו 3 היפוכים. אני לא צריך לאפשר לה להיכנס, אני צריך לאפשר לעצמי להיכנס. אוקיי, הראשון זה היה אני לא צריך, נכון, לאפשר לה להיכנס. זה ההיפוך השני, זה אני צריך לאפשר לעצמי להיכנס. הראשון היה, היא לא צריכה לאפשר היא לי לא צריכה להיכנס. לאפשר. כן, בדיוק. השני היה, אני צריך לאפשר לה להיכנס, והשלישי, אני צריך אני לאפשר צריך לאפשר לעצמי לעצמי להיכנס. להיכנס, נכון. הראשון. אז אני לא צריך לאפשר לה להיכנס. היא לא צריכה לאפשר לי להיכנס. היא לא בדיוק. צריכה, היא לא צריכה, היא לא כן, צריכה לאפשר לי להיכנס. זה מה שאמרתי, ואז כשאני מסתכל על זה, זה מאפשר לי להיות בחמלה אליי ובחמלה אליה, ולהסתכל על נקודת המבט שלה, מדוע היא בחרה את אשר בחרה. אוקיי, יופי. אז תודה, תודה גם לך, אפרת. ובוא תגיד לי ככה, אם תרצה ליישם את זה השבוע ואיך. זה להיות במקום שכאשר אני נפגש עם מקומות שהמקום שהרצון שלי לא פוגש את הרצון של האחר, כן? או לחילופין, הרצון של האחר הוא זה שבנסיבות העניין הוא זה שבא לידי ביטוי, ואני צריך, מה שנקרא, לחבור לרצון של האחר, כן? בסיטואציה. אוקיי. אז מה שאני מציעה לך, תודה, מה שאני מציעה לך זה באמת לרשום לעצמך את ההיפוך הזה באיזשהו מקום, לקחת את זה ככה איתך, ככה לאורך השבוע, ובאמת להיות באותן סיטואציות שבהם עולות לך כל המחשבות וכל הרגשות האלה שהם לא מאפשרים לך, היא, הוא, הם לא מאפשרים לך משהו, ולשים לב לתגובות שלך. זה בסדר, עכשיו שאני רואה את כתוב כאן, מה שכתוב כל הזמן, the host removed you, removed, זאת אומרת, סילק אותך from the meeting. זה אפילו היא לא הייתה צריכה לסלק אותי. לא שזו הייתה הכוונה הטבעית שלה, ברור לי שלא, כי זה התרגום של המעשה, כן? זה התרגום זה כן, הפירוש the host removed you from the meeting. קיצור, העיפה אותך. כן. אז בסדר, אפרת, קיבלתי כנפיים.
איזה יופי. אז תודה. הנה, בפעם הבאה שמישהו יעיף אותך, תקבל כנפיים. מקסים. אני לוקחת אותך איתי כסגן להעפת אנשים. אני אגיב אחר כך, אבל תודה, תודה. תודה רבה. אז קודם כל תודה רבה ליוסי על השיתוף ועל ככה פתיחות הנהדרת ועל האומץ הבלתי רגיל שככה גילית. אני חושבת שזה נהדר היה ככה לעבוד איתך ולעשות איתך את העבודה, ותודה רבה. ותודה רבה ככה לכולכם. אם יש שאלות אני אשמח לענות, ככה מישהו שרוצה להגיב, להגיד, אז אני... כן, כן מירה. תפתחי את המיקרופון מירה. הייתי רוצה רק להגיב, תודה רבה קודם כל, זה היה מעניין, אפילו שאני לא יכולה שלא לשמוע את הדברים האחרים שמתחת למילים שלו, מתחת לחיוכים, ודווקא זו יכולה להיות דוגמה טובה, אם היינו מוציאים מזה עוד כמה דברים, כמו שכתבתי, לא רואה אותי, זאת אומרת, היא לא הכניסה אותי לשידור או לזה, או לסיטואציה הזאתי, יש מתחתיה, מאחוריה, מעברה, כנראה סיטואציות דומות. היה צריך ללכת, לפי דעתי, כמאפשרת, קודם כל הסיטואציה כמו שהוא תיאר אותה, במילים פשוטות, מה זה אומר? מה זה אומר עליי? מה זה אומר עליה? מה זה אומר על הכלל? זה דבר ראשון. ודבר שני, הייתי מוסיפה עוד היפוכים נוספים פה, אם ניקח את זה כמשהו שהרבה מחשבות נובעות מזה, עוד מחשבות נובעות מזה ולפני זה, עוד היפוכים, כאילו, היא לא נתנה לי להיכנס, וזה בסדר. זה היה בסדר באותה סיטואציה. ואז אפשר לראות איפה זה כן בסדר ומתי זה לא בסדר בשבילך. זו דוגמה אחת, שזה ממש עלה לי, כאילו, היא לא נתנה לי להיכנס בסיטואציה הזאתי, שאני לא יודעת בדיוק מה היא, מה הסיבה לזה, הוא גם לא ידע באותו רגע מה הסיבה שהיא לא נתנה לו להיכנס, אבל זה בסדר, כי אם אולי היינו יודעים את הסיבות, אז זה בכלל היה, זה היה מרגיש גם בסדר. זה, אני חושבת, ולכל הסיטואציות האלה שיש בחיים של המאופשר ושלנו, כי אנחנו רק יודעים את ההשלכה, כמו שביירון קטי אומרת, את ההשלכה, אנחנו לא יודעים בדיוק מה הסבל שלו, מה הקושי, מה התסכול, אנחנו רק יודעים את ההשלכה של זה עלינו. בסיטואציה כללית שלא נותנים לך להיכנס לאיפשהו, או אתה מרגיש שלא נותנים לך להיכנס, אני חושבת שהיא, לפחות בחיי, היא גם מאוד נוכחת. היא מאוד נוכחת, אז אני גם מאוד מזדהה עם הרגשה, עם התסכול. הייתי אומרת אותו יותר בכעס, יותר בהתלהבות, יותר אמיתי. בוא נגיד. אז סיימת, זהו, אז מירה? אני... כל טוב, כל טוב. סיימת? כן. יש לי מקום להביא את נקודת המבט שלי לדברייך? אני שואל את אפרת. כן. אתה מוזמן להגיב בקיצור. תודה. אז קודם כל תודה לך. תודה על נקודת המבט שאת הבאת. בתחילת דבריי, ואני לא אחזור על זה, הבהרתי מה הסיבה שנאמר לי שנדרש, אז ציינתי. עכשיו, את, אני וכל אחד מהאנשים שפה, אנחנו שונים, כי אמרת, אני הייתי מגיבה יותר בכעס, או יותר, ציינתי את נקודת המבט שלך, אבל מירה היא מירה, יוסי הוא יוסי, נכון. רוני, אין איזה כיף לראות את רוני פה, חברה לדרך. אז ולגבי ההיפוכים נוספים שאמרת, כן, אני מכיר אותם, ויש להם מקום, אבל השאלה אם יש להם מקום במרחב הזמן של המפגש זה הזה, ברור, זה ברור, אז אנחנו פה בלמידה. ברור שזה... מבחינת הזמן שעומד. לא, אני מתכוונת עכשיו, בזמן שאתה עושה את האפשור, אני לא בטוחה שהיית בסיטואציה בזמן אמת. כי עכשיו אתה רק מספר על מה שהיה, כאילו. אז אני אגיד לך מה, מירה,
תסתכלי על זה, ועכשיו אני מזמין אותך, ועכשיו אני אתה מזמין מדי אותך. מחוייך, כי כל מה אתה שאת מדי אומרת, מחוייך לסיטואציה כן, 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 כביכול כן, כן, כן. כואבת. אוקיי, ולכן אני מזמין אותך להסתכל, כי כל מה שאת אומרת, זאת לא מציאות עובדות, זה רק מציאות הדעות שלך. קרי, זה מציאות המחשבות שלך. אתה מזמין בשביל כל אותה, אתה אחד אחר, מזמין כן. אותה, הוא מזמין אותך לחקור עכשיו את המחשבות שלך, על מה הוא היה צריך לעשות ואיזה היפוכי, אין לזה סוף הרי בעבודה. לא, זה לא אבל אישי. אני שנייה אומרת אחת, שאנחנו אני... יכולים כן, לקחת את כן, ההשפעה עלינו, אמרתי את לגמרי, זה. וזה הכיף שבעניין, זה הכיף שבעניין של העבודה, שבעצם כל מחשבה שיש לך היא מזמנת לפתחך עוד חקירות ועוד חקירות עוד ועוד מחשבות חקירות. ועוד פרשנות. רק הערה, ואני מחזירה לרינה לעשות קלוז'ר, רק הערה קטנה, שעד כמה שאני יודעת, קייטי כבר לא משתמשת בהיפוך הזה וזה בסדר, אלא אנחנו עושים, כשאנחנו שופטים את עצמנו היפוך למחשבה, ואני לא רוצה להיכנס לזה כרגע. תודה אמירה, ורינה בואי אם את רוצה ככה לשמוע עוד או להגיד את הדברים שלך, ואז אני אתייחס בשמחה. אז אני רוצה רק להגיב ככה גם למירה וגם ליוסי. קודם כל, תודה מירה על מה שאמרת, ובאמת תוך כדי המענה לשאלה 3 עלו באמת עוד הרבה מחשבות שזה באמת ככה אפשר לרשום אותן בצד ובאמת לעשות עליהן חקירה נוספת בנפרד. אז באמת זה נכון, אבל כן אנחנו נשארים ממוקדים, וזאת ההנחיה של קייטי, בלהישאר ממוקדים במחשבה שלנו שאותה אנחנו חוקרים. אז כן, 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 זה נכון, ואפשר לעשות גם חקירות למחשבות נוספות שעולות תוך כדי החקירה שלנו. אז ובאמת תודה רבה, ובאמת גם יוסי צודק, לכל אחד יש את המחשבות שלו ואת הפרשנות שלו לאותה סיטואציה, ואתם רואים שאותה סיטואציה יכולה לחזור אצל כולם, ואותן מחשבות יכולות לחזור אצל כולן, ואנחנו, זה היופי, היא אומרת קייטי, אין לנו מחשבות חדשות, ואנחנו יכולים לחקור אותן, כל אחד מהמקום שלו ומהתפיסות והאמונות שלו. זהו, עוד מישהו? כן, רוני. אני רוצה להגיד משהו, קודם כל שמחתי לראות את יוסי ממש. אני ראיתי את הדברים של מירה מאוד מעניינים, ומבחינתי מירה התייחסה יותר לתהליך האפשור, לא למה שיוסי אמר, אלא דווקא לחוקרת. אני חושבת שזה מאוד מעניין באמת לראות את מה עומד מאחורי הדברים, זאת אומרת את המיינד ההישרדותי. אם למשל אצלי לא רואים אותי, לא מתייחסים אליי, כן? אז זה המיינד ההישרדותי, אותו מעניין לחקור, הרבה יותר מאשר דברים טכניים כאלה או אחרים. ומבחינתי, אני שואלת, סתם, גם את עצמי, השיטה הזו של ברון קייט, אני מכירה אותה הרבה מאוד שנים, אם לא נגיע לחקירה הזאת של המיינד ההישרדותי, לאמונות שנולדנו איתם, גדלנו איתם, זה הדברים המעניינים, זה הכל נהיה שכלי, זה הכל נהיה, טוב, אז הוא לא סגר לי את הדלת, הוא כן, לא יודעת, זה לא, בעיניי זה פחות מעניין. תודה. אוקיי, אז רוני, תודה גם לך, ובאמת, כמו קייטי אומרת, אני חקרתי את המחשבות על אמא שלי במשך שנה שלמה, וכנראה שזה לא סתם, היא עשתה את זה, כי באמת מאותה סיבה שאת מציינת, רוני, באמת להגיע לאותם מקומות, שהם באמת המקומות המאוד עמוקים שלנו, ובאמת מה אנחנו, האמונות יסוד שלנו. ותוך כדי השאלה 3 שיוסי ענה, הוא באמת הגיע אליהם, אבל כפי שאמרתי, אנחנו נשארים בהחלט צמודים בחקירה לאותו משפט שהוא חקר, ואפשר להמשיך לחקור הלאה, ואז באמת להגיע לאותן אמונות יסוד שאת מדברת עליהן, הוא לא רואה אותי, לאותם מקומות שהם מאוד מאוד באמת בעמקי
אישיותנו ונפשנו. אז תודה רבה, ותודה רבה לכולם. אני רוצה קודם כל להודות לך, רינה. הקשבתי מרותקת. באמת, את סופר מקצועית. אני מאוד אהבתי שהיית מאוד נאמנה לתהליך החקירה, והלכת עם מה שיוסי הביא ברגע הזה. זה נכון שהרבה פעמים כשאנחנו ניגשים לחקור מחשבה, אז אנחנו ממלאים דף שיפוט, ויש הרבה רבדים לכל סיטואציה, ולפעמים ברובד הראשון זה משהו יותר, למרות שלא התרשמתי אצל יוסי, אבל אני לא אדבר, יוסי יוכל להגיב, לא התרשמתי שזה נשאר בגדר השכלי. אני יודעת על עצמי שזה אף פעם לא נשאר בגדר השכלי, אם אני באמת בוחרת את המחשבה ואת הסיטואציה. ממש ממש למדתי ממך. קודם כל עשיתי את זה בצורה מאוד מכבדת, גם אפילו כלפיי שיוסי שפט אותי, גם כלפי יוסי, גם כלפי כל האווירה הייתה מאוד נינוחה ובאמת מאפשרת, ובאמת במקצועיות ובנעימות, ותודה לך על זה. עשית לי חשק להיות בעוד מפגשים שלך, ואנחנו עוד נדבר על זה אחר כך אחד על אחד, מה שנקרא. אני רוצה להודות גם לך, יוסי. בזמנו, כשעשיתי קורס מאפשרים, לימדו אותנו את הנושא של שיפוט הדדי. וברגע הראשון היינו בהלם כזה, מה שיפוט הדדי, יוסי שופט אותי עכשיו, אז הדבר הראשון שבא לך בראש זה ההתנגדות, מה, הוא מבקר אותי, הוא לא מבין אותי, בדיוק כמו שקרה לך, הפוך. ואני למדתי מאוד ליהנות מזה, כי קודם כל אני מאוד מאוד מעריכה את האומץ ואת היושרה ואת הכנות שבאת איתה, ואת זה שלא ויתרת ונכנסת שוב. ואני גם למדתי מזה הרבה והקשבתי בתשומת לב, וברגע שאתה מוריד לך את המחשבות, הוא שופט אותי, אני לא בסדר, הוא מבקר אותי, אז אתה שואל מי תהיה בלי המחשבות האלה, ואתה פתאום נפתח להקשבה. ולשמוע ולראות ולהתבונן ולבדוק את עצמך, אז נתת לי מתנה מאוד טובה, ואני מודה לך וגם לרינה. לגופו של עניין, לא בשביל להצדיק את עצמי, אלא בשביל לתת לך הסבר, אחד הפחדים תמיד שיש כשאתה עושה קישור לזום פתוח, זה שיכנסו כל מיני אנשים, בעיקר במצב הפוליטי והמדיני, שיכנסו כל מיני אנשים שאנחנו לא יודעים הלנו הם או לצרינו. עכשיו, יכול להיות שהייתי חשדנית יתר על המידה או משהו, אבל אחרי שאמרתי כמה פעמים וביקשתי איזושהי הזדהות ולא ראיתי לא בצ'אט ולא פה, אז אמרתי, וואלה, אם במקרה, וזה מקום שאני יכולה גם לחקור את המחשבות שלי, האם זאת האמת שיוסי נכנס והוא גורם עוין שהולך לי, זה כל הזמן הדו-שיח הזה, ביני ובין המחשבות ובין הסיטואציות ובין מה שמאפשר, שכמו שסמדר אמרה, שאני כיושבת ראש העמותה ומנחה, אמרתי לעצמי, אוי ואוי, איזה איראני פה פלש לנו לתחום, ואני מי יודע מה הוא לפתע יפתח את המצלמה ויראה לנו. אז גם מקום בשבילי לבחון את עצמי ואת הנושא הזה, ואת האם צריך להגיד מראש או משהו, וגם מקום באמת לראות שכן אמרתי כמה וכמה פעמים, אני מבקשת הזדהות, אני צריכה לדעת מי נכנס פה, כי אנחנו יושבים, חלק מהאנשים יושבים עם מצלמות סגורות, עם בלי הזדהות. זה פחות, אני דווקא חושב, ואני יודע שנכנסתי לדברייך, ואני דווקא זה מקום שגם כאן הייתה לי את המחשבה ואת ההסתכלות, כי אני מכיר מרחבים אחרים שאני משתתף בהם. יש מקום להיות עם מצלמות פתוחות, יש לפחות לבקש את זה. אני לא פגשתי את זה, אין כאן איזושהי מחשבה, משהו לגבי הדרך שבה, אבל אמרתי, אבל אני אגיד לך, אז אני אענה לך לזה, בגלל שאנחנו מקליטים את המפגש, ובגלל שאנשים באים עם עצמם לשיטה, אז אני לא בטוחה שכל אחד רוצה או מרגיש נוח להיות עם מצלמה פתוחה, מה שכן, לפחות להיות עם איזשהו גורם, משהו מזהה, שאנחנו נדע, מפה זה בא. אז קודם כל אני... מחשבה לחקירה, לא מתאים לי לפתוח את המצלמה במפגש. במפגש מוקלט, הכל זה מקומות לחשיבה. זה מחשבה לחקירה למישהו. נכון, אבל זה עניין של כל אחד, אתה יודע לנהל את ה... ואני מודה לך ולהדס ולמירה ולרוני ולחסי ולכל מי שכן פתח מצלמה, כי זה הרבה יותר נעים, ואני מכירה את זה מהרבה הרצאות שאני עושה,
זה הרבה יותר נעים לדבר על בני אדם מאשר לדבר על מלבנים שחורים עם חלק כותבים, אבל זה הפורמט כרגע, ואנחנו כרגע לא מחייבים את זה כל עוד שזה מוקלט. אז תודה לכם ממש, ואני מזמינה אותך להצטרף אלינו לעמותה ולהצטרף למפגשי שישי. אני חושבת שאנחנו יכולים הרבה להתרם ממך ומכל מי שפה. ובאמת, שנמשיך רק לעבוד, כי העבודה מכניסה כל כך הרבה רוגע, ועשינו עכשיו מודלינג, יוסי, של איך אני לא נשברת, ואיך אני מתמודדת עם זה שמתחת עליי סוף הביקורת, ואיך אתה בכל זאת נשאר בעסק שלך, ונכנס למפגש שהוא משמעותי וחשוב, ואיך רינה מאפשרת את כל זה בצורה סופר מקצועית, נעימה ומכבדת. ותודה, זה תודה נקודה, לכולכם. זה הנקודה תודה רבה. אפרת שאמרת באמת, כי זה לא עלה במפגש, בשיח ביני לבין רינה, אבל כרגע ציינת את זה, וזה באמת מאוד, מאוד מדייק את העניין הזה שברגע שהייתי במחשבה הזאת כלפייך, למעשה יצאתי מהעסק שלי ונכנסתי לעסק שלך. וברגע שהייתי בעסק שלך, בסופו של דבר איבדתי אותי. ו... נכון. ולכן, כרגע שהעלית את זה, תודה לך, כי זה אפשר עוד נקודת מבט חשובה לכל העניין הזה של החקירה. בעסק של מי אתה? זה גם תוספת חשובה. סליחה, אני רוצה משהו טכני. אפשר לעשות את המפגשים יותר מאוחר? אני לא פותחת מצלמה כי אני רק קמה ואני חייבת את הקפה ואת הסיגריה של הבוקר ולא נעים לי שיראו. אני רגע גומרת את ההקלטה, רגע. אם איפה אפשר אני שם? בבוקר, אם אפשר יותר מאוחר.